חלק מפרויקט השבת המינים לנחל קישון, אשר מובילה רשות נחל הקישון, שוחררו הבוקר 41 צבים רכים בני יומיים, שלושה, שבקעו בחוות ההדגרה בשמורת החולה. כתבנו רפאל קבסה מציין כי מדובר במין נדיר שנמצא בסכנת החדה ונעלם מנוף הקישון בשל השנים בהן סבל הנחל מזיהום כבד. כפי שאפשר לראות, לא נזקקו הצבים הצעירים למאמץ מיוחד כדי למצוא את דרכם הישר למי הנחל. אנחנו משחררים 40 צבונים קטנים שקיבלנו הבוקר מרשות הטבע והגנים בשמורת החולה. ברגע שמשחררים את הצבונים לנחל, למים, הם מהר מאוד מחפשים מקום להתחפר בו בגדה, ושם הם מבלים את תקופת החיים הראשונה שלהם, אוכלים חרקים וגדלים במים. בהצלחה לצבים.